אני דורי מנור, משורר, מתרגם, עורך שירה. אני אקרא שיר של אדגר אלן פו, אנאבל לי, בתרגומו המזהיר של ז'בוטינסקי. זה היה לפנים ולפני שנים, במלכות על ים ארפלי. שם דרה ילדה, שמה לא תדע, קראתי לה אנאבל לי. מסע לב אחר מלבד אהבה, לא היה גם לה וגם לי. ילד הייתי, והיא ילדה, במלכות על ים ארפלי. אך ידענו אהוב מכל אוהבים, אני ואנאבל לי. וראונו שרפי המרום בקנאה, וזעום זעמו לה ולי. זו הסיבה שהיה מעשה במלכות על ים ארפלי, רוח יצא מאבים וצינן והמית את אנאבל לי. ובאו הוריה, אחים, קרובים, מבני אצילי גלילי, ונשאוה ממני לקבר אפל במלכות על ים ארפלי. אין כאושרנו ונווה שרפים, לכן זעמו לה ולי. היא הסיבה, זה ידוע לכל, במלכות על ים ארפלי, שרוח בלילה יצא מאבים והמית את אנאבל לי. אך ידעתי אהוב מכולם, מכולם שרבו שנותם מגילי, ורבה חוכמתם משכלי, ואין שרף או שטן בעולם, ואין שער בים מרפלי, שיקרא או יגרע את הקו של זהב ביני ובין אנאבל לי. וירח מרום לי לוחש בחלום שירי זוהר על אנאבל לי. לי רומז כל כוכב בקרניו עיניו כעיניה של אנאבל לי. אך בליל אפלה רימדי היא חולה, ואנוח על יד יונתי הקלה, בביתנו שלה ושלי, הוא הקבר על ים ארפלי.